אני כמו רבים אחרים, בעלים של חברה שנפגעה מהקורונה. אני מדבר על ביטול עסקאות בהיקף של למעלה מ-10 מיליון שקל כבר ב-15 לינואר. אני עובדת בצוות שמטפל במשפחות שיש בהם ילדים בסיכון. אנחנו עובדים עם אוכלוסיות שנמצאות במצבים הקשים והקיצוניים ביותר בחיים. כמובן שהקורונה פשוט מוטטה אותם באופן מוחלט. אנשים שכל הקיום שלהם מבוסס על מה הם מסוגלים להסתכל כל חודש בחודשו. ברגע שכושר ההסתגרות המאוד מאוד חלקי הזה נפגע, אז הם מתגלגלים למצבים שהם פשוט נואשים. הקורונה הביא אותנו למצב שאנחנו לא מופיעים, לא רואים אותנו, לא יודעים עלינו, כלום. אין הזמנות. זה פת רעב, הביא אותי לפת רעב ממש. יש מורים דרך שעכשיו יושבים מול הכנסת ומבקשים שכאילו מה לעשות. כי אין תיירות, ולא תהיה תיירות עוד שנה, לפחות. ישבתי כל חודש מאי בבית, אחרי שעברתי תקיפה מאוד קשה בעבודה, חטפתי מכות רצח. בצורה שניכרת על הגוף שלי, כלומר הייתי צריכה לחזור ככה לילדים שלי הביתה באותו יום. אין לנו שום מערך הבטחה שמתקרב לסביר בלשכה. אני חושבת שמעט אנשים צעירים היום שסיימו אוניברסיטה, הם לא יבואו לעבוד בשירות שצריך בו להביא נייר טואלט מהבית. עד היום יש סקטורים שלמים במדינת ישראל שלא עובדים, והסגר לא נגמר אצלהם מפברואר. אני סתם לדוגמה, הוצאתי נתון מהרואה חשבון שלי, ב-21 שנה שילמתי 2.7 מיליון שקל ביטוח לאומי. איפה הביטוח שלי? אני כבר לא יודע איך לחשוב שהמצב ישתפר. להתחיל מחדש אמנם, אחרי הקורונה, אבל זה הולך ומתדרדר. אני לא מבינה איך במצב כזה המדינה יכולה להרשות לעצמה להקצות עשרות מיליארדים לטובת סיפוח שלא ברור איזה מטרה הוא משרת כרגע ולמה עכשיו. לדבר איתנו על סיפוח בזמן שאנחנו נלחמים על להביא כסף לאוכל הביתה זה עיוות. אני מרגישה שאולי זה ממש סכום גדול שאנחנו אולי לא כל כך יודעים כמה זה באמת. זה לא הזמן להתעסק בסיפוח, ואם זה פוליטיקה, הזמן זה לדאוג לאזרחים, לדאוג לעצמאים. תנו לנו את הכסף הזה, אנחנו יודעים מה לעשות איתו. עבור נשים שהן נפגעות אלימות, עבור ילדים שהבית שלהם הוא לא מקום מספיק בטוח בשבילם. I feel that it's kind of a betrayal for the, from the side of the government to put the focus on all of the story of annexation instead of helping the people that need help right now. זה רק יכול להסב נזק כרגע. זה יכול לייצר מתיחות, אינטיפאדה, פיגועים. אני חושבת שהסיפוח לא עושה טוב לאף אחד. לא ליהודים, לא לערבים, לא לעולים חדשים, באמת לאף אחד. פרנסה זה קודם כל, בלי פרנסה אין כלום. גם ככה כל הסיטואציה של הנגיף הזה מזיזה את האנשים מהמקום שנוח להם, והם נאלצים לצאת ולעשות דברים שהם לא היו רגילים לעשות. ולכן הסיפוח הזה, בעיניי, לא מעניין.